חג פורים. כתבה ריקי זקן. חג פורים שמח, משלוח מנות, שלח. עוגיות וסוכריות, לקרובים ולרחוקים, שיהיה לכולנו מתוק וטעים בחג פורים. כולנו נספר את סיפור מגילת אסתר, ונרעיש חזק ברעשן, שלא ישמעו את השם של אמן. אמן הרשע לא הצליח במזימתו הקשה, כי בחר החשברוש ביפה ביותר, בחר החשברוש במלכה אסתר. כי נדדה שנתו של המלך אחשוורוש, המלך לא נרדם, היו לו מחשבות בראש. ובבוקר התעורר וביקש סוס וכתר למרדכי היהודי. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב. וליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה, וששון בעיקר.